דק תחרנמני ולרף, אבל גורן כס אמאי גרי. חראי קרלן חבר, חאודה. קרלן. קרלן חאודה. אבא גזל ולשולה, ואמא גזל ולשולה. חרא מסלן ילונקי, חמד אללה. מסלן ילונקי. זנה בסה. וזונם טלאבתי, ארבע בתי אתלי. בס, וחקה לי חבצ'ש, חתונה, מה... זמרייסה, מה חלוכון, מה נישא לחתונה? בחתונה, אמת. מה נישא לי? תשוחה לסוואלן. לבאבי, לבאבי, לימי, לימי. סוואלנך ברתך לא יווה לה. ברתך לא י... גמרי לה ורדה. היה ורדה. מה ואלי שמת גורה? חיית, משפחה חיית. היה ואלה סלע, וחסי, חסי חסני. משפחת דוגה. אני אבאלו. ומה אתה עושה לכן חופה? כתובה או... כתובה וברכות, ומה הוזלוכון? בטח, כתובה וברכות, ורף, הכל. הכל. בוודאי. מה גזמרות וואלו? אמא זמרייסה קטחרת. זמרייסה. קצת.